חג שמח, חברים וחברות יקרים. אנחנו באופטיקל סנטר יוצאים במבצע מדהים לרגל חגי תשרי הקרובים. נרגשים להזמין אתכם להגיע אלינו לחנויות בכל רחבי הארץ. ליהנות ממבצעים של עד 50% הנחה על כל החנות. כן, כן, שמעתם נכון. עד 50% הנחה על כל החנות. חגיגת משקפי ראייה ומשקפי שמש בכל המותגים. אצלנו תוכלו למצוא שלל סוגי משקפיים שיתאימו לאמא, לאבא, לסבא, לסבתא, לדודים וגם לילדים. המבצע שלנו יהיה תקף בכל החנויות בארץ ובכל חודש ספטמבר. אז חבל להגיע בידיים ריקות לחג, לא? נתראה בחנויות.